גלריה סימן שאלה הינה גלריה עכשווית לקראפטי עיצוב, הפועלת בקיבוץ אמיר שבגליל העליון. צוות הגלריה מבקש להשיג תרומה עבור רכישת פנסי תאורה, ציוד אורקולי ומזגנים. בגלריה מוצגים עבודות קראפט ועיצוב מתוך הערכה לעבודות וחוכמת הכפיים של היצירה העמלנית, למורכבות הפילוסופית שלה ולשאלות אותן היא מעלה דווקא בתקופתנו הטכנולוגית, הדיגיטלית והחדשנית. מנקודות מוצא אלו, התערוכות עוסקות בשאלות רלוונטיות בתרבות הקראפט והעיצוב. גלריה סימן שאלה מציגה אומנים ומעצבים איכותיים הגרים בגליל, מביאה תערוכות איכותיות מן המרכז וחושפת יוצרים בולטים בזירת הקראפט והעיצוב בישראל לתושבים וליוצרים בגליל. מקיימת דיון ער וחיוני בתקופה של חומריות משתנה באמצעות שיח גלריה, הרצאות, ימי עיון, סימפוזיונים וסדנאות. משמשת במה לסטודנטים ומרצים מבית הספר לאמנות במכללת תל חי. הגלריה, בשנתה הרביעית לקיומה, הציגה מעל 200 אומנים מכל רחבי הארץ. עד עתה ביקרו בה מעל 45,000 איש. הגלריה מעודדת ביקורים וסיורים מודרכים של ילדים ובני נוער, בתי ספר לילדים עם צרכים מיוחדים, גמלאים וקבוצות מאורגנות מרחבי הארץ, על מנת לקדם את החינוך לאמנות ולתרבות בגליל. תודה על תרומתכם, צוות הגלריה.